טוב, אז היום נדבר על 5 דברים שריאל חייבת לתקן לקראת עונת 2025-2026. עם כל הכבוד להישגים של שנה שעברה, יש יותר מדי בעיות שקפצו השנה. אם לא ייפתרו בזמן, העונה הבאה לא תראה טוב יותר. נתחיל מהנקודה הכי ראשונה, מאמן. אנצ'לוטי הוא אגדה, אין שאלה בכלל, אבל מרגיש שהעונה כבר עבר זמנו. שחקנים לא מקשיבים, לא מתאמצים, ואם ריאל רוצה לשנות משהו, היא חייבת מאמן חדש שיבנה תהליך. מאמן מודרני עם שיטה ברורה שיכול לעבוד לטווח הארוך. מישהו שיקבל החלטות קשות ויביא רעב חדש לחדר ההלבשה. האופציות שכרגע מדברים עליהם הם קלופ או צ'אבי אלונסו, ככה לפי העיתונים. קלופ מאמן פיזי שיוכל לזעזע את המערכת, מהצד השני אלונסו מאמן מאוד טקטי, מתאים לריאל כמו כפפה ליד. הוא מכיר את המערכת, ולדעתי בגלל ההיכרות והתאמה לסגנון, ריאל בסופו של דבר תלך עליו. גם לאורך העונה דיברו המון על זה שהוא מיועד להגיע. הנושא הבא זה מדיניות הרכש. הרכש של העונה היה מזעזע. איבדנו את קרוס, איבדנו את נאצ'ו ואת חוסלו. במקומם קיבלנו אמבפה ואנדריק. שלא תטעו, מדובר בשחקנים מעולים. אבל האחד דורך על העמדה של ויני, והשני, בגלל שאמבפה הוא סב להיות חלוץ, אמבפה דורך לו על הדקות ולא מאפשר לו בכלל להוכיח את עצמו. מהצד השני יש את הקשרים הצרפתיים שציפו מהם להוכיח, ובגלל זה לא היה רכש לקישור, וזה לא קרה. הרכש הדל פגע בקבוצה ולא סתם את החורים. השנה הרכש חייב להיות כזה שפוגע בנקודות הנכונות. הגדירו את הניסוי השנה כניסוי גלקטיקוס, כמו שקרה בשתי ניסויי הגלקטיקוס הקודמים, זה פשוט לא עובד. אין תכלס על המגרש, במקום גלקטיקוס עדיף להביא שחקנים שבאמת טובים בעמדה שלהם וטובים כקבוצה ולא רק כאינדיבידואל. בוא נקווה שאלכסנדר ארנולד יוכיח את עצמו כשחקן כזה. שלב הבא זה סגל, הרכב ומערך. שחקנים שעולים צריכים להיות השחקנים שהכי מתאימים לעלות באותו רגע. אם זה משחקים חשובים, השחקנים הטובים ביותר, ואם זה משחקים פחות חשובים, לדעת לשים את השחקנים, אמנם הם פחות טובים, אבל אלה שידעו להביא בסופו של דבר את הניצחון. אנחנו לא רוצים פציעות מצד אחד, אבל אנחנו גם לא רוצים להיראות רע מצד שני ולהפסיד משחקי ליגה סתם. בעונה הבאה צריך לא לפחד לשחוט פרות קדושות. בניית הסגל צריכה להיות כזאת שמוטבעת על ידי המאמן ולא על ידי פלורנטינו פרס. גם זה אומר להיפרד משחקני בית או מכוכבים גדולים כי הם לא מתאימים או כי הם יוצרים איזושהי מעמסה בעמדות של הקבוצה. מצד שני, לא צריך לפחד לשלב את הצעירים כי גולר ואנדריק רק מחכים להזדמנות שלהם והם הצליחו להוכיח את עצמם לא פעם ולא פעמיים. אם השחקנים האלה יקבלו דקות, הם יכולים להתפתח להיות שחקני העתיד של ריאל. עובדה, ריאל ויתרה על אודגור והוא עכשיו שחקן מעולה בארסנל. בלי החלטות אמיצות אי אפשר להתקדם. המאמן שיאמן עונה הבאה חייב להיות אמיץ, גם מבחינת בניית הסגל, גם מבחינת ההרכבים, גם מבחינת המערך. אי אפשר מאמן מקובע שיושב על השמרים שלו כמו שאנצ'לוטי היה בעונה האחרונה. ואולי הנקודה הכי בולטת לעין, ריאל חייבת קשר יצירתי. העזיבה של טוני קרוס אכן השאירה חלל. הקישור היום הוא אפור, פונקציונלי ולא יצירתי מספיק. היה ברור שריאל תצטרך למצוא את המחליף הזה. אבל הם לא מיהרו לעשות רכש, בנו קצת על שחקנים מסוימים, וזה לא עבד. זה היה בולט נורא מול ארסנל, סבאיוס בשלבים מסוימים של העונה, איכשהו נכנס לנעליים האלה, אבל הפציעה שהוא חטף במהלך חודשים האחרונים השביטה אותו, והחזירה את הבעיה הזאת לקישור של ריאל מדריד מחדש. מודריץ' המזדקן גם עוזב בקרוב, אם זה לא יקרה בסוף העונה הזאת זה יקרה בסוף העונה הבאה, ואין לריאל קישור נורמלי. הבעיה הזאת הייתה נורא בולטת מול הארסנל, לא היה מי שיפרוץ, לא היה מי שייתן את הפס הלא צפוי, לא היה מי שיצליח לשבור את הצורה שבה ארסנל מגנה מול ריאל מדריד, וראינו את זה לא רק מול הארסנל, מול עוד קבוצות, גם בליגה,
גם בליגת האלופות, וזה לא מפתיע שריאל לא הייתה טובה מספיק. ספגה כל משחק, ההתקפה נתקעה בהרבה מאוד שלבים העונה, וזה היה נראה שריאל מתבססת על יכולת אישית ולא על איזשהו מארג קבוצתי. כל הדברים האלה מסתכמים בזה שלא היה את הקשר היצירתי הזה שישמש מנוע לקבוצה. אם לא יגיע קשר כזה, ריאל כנראה תמצא את עצמה באותה סיטואציה, עם אותה התקפה תקועה, שלא מצליחה להתמודד מול צפיפות. אני מקווה שהם יהיו מספיק חכמים כדי לטפל בזה. ועכשיו נדבר על העומק של הסגל. המון פציעות, המון אלתורים, וזה נובע מהעובדה שאין לריאל מספיק שחקנים באיכות גבוהה, במיוחד בהגנה ובקישור, כי הפציעות שהגיעו, העונה סבאיוס, פציעה של מיליטאו, הפציעה של קרבחל, הפציעה גם של מנדי, זה יצר כל מיני אלתורים נורא מעצבנים בשלל עמדות, אם זה אלאבה כמגן שמאלי, אם זה ולוורדה ווסקס כמגן ימני, צ'ואמני כבלם. כל אלה היו אלתורים נורא מוכרים לאוהדים של ריאל מדריד העונה. אי אפשר להמשיך ככה. אתה לא יכול לעשות את כל האלתורים האלה ולצפות מהשחקנים שיתפקדו בצורה טובה. זה פשוט לא עובד. אם ריאל רוצה להתמודד על כל המסגרות, היא חייבת עומק. לא רק של שחקני ההרכב, אלא גם ספסל שידע לתת את האיכויות שמצפים ממנו. אי אפשר שברגע שמחליפים שחקן או שתיים, פשוט מחליטים להעלות שחקני ספסל בהרכב הראשון כדי לאפשר לשחקנים חשובים לנוח. אי אפשר שריאל תרד כל כך ברמה. זה לא הגיוני. קבוצה שרוצה אליפות לא יכולה להיראות ככה. הריאל חייבת סגל שמחזיק עונה שלמה. אלה 5 הדברים שריאל חייבת לסדר כבר עכשיו. עמדת המאמן, הרכש, תמת סגל, קשר יצירתי ועומק. במיוחד בהגנה. מה אתם חושבים? איזה נקודה הכי דחופה לטיפול? תכתבו לי בתגובות, ועלה מדריד, שנראה הרבה יותר טוב בשנה הבאה. אם אהבתם את התוכן הזה, תעשו לי לייק וסאבסקרייב, ואני מקווה שאני אוכל להוציא לכם עוד תוכן כזה.